מה? כן, מלפפונים? שלא יהיו מדי אבות. אוקיי. הנה, ככה, הכי הרבה ככה. ואם הם מדי אבות, צעירים, את מתכוונת צעירים. רק צעירים. אם הם מדי אבות, אז הם לא נהיים חמוצים. קופטים דונו. מרסי דרייב. נו, עכשיו מה עושים? שום? וקונים שום, סלרית ושמיר. אוקיי. את השום מנקים וחותכים אותו, אתה רואה, הנה, דקות. אוקיי. הלו? כמה אבל אני יודע נשים כל דבר? שתשים זה לא יהיה הרבה. נגיד כמה שום בצנצנת אחת גדולה כזאת, כמה שיני שום? בצנצנת כזו גדולה, אז ראש שום. ראש שום? אחד שונה, אוקיי. לנקות אותו, לפתוח אותו ולחלק אותו, לשים למטה, לשים, אתה יודע, באמצע, לחלק את זה. באמצע, לחלק את זה לכל השם. שלא הכל יישב למטה. כן, בדיוק, גם עם כמו זה. פה, נכון? כאילו כמו פה. כאן זה כבר מוכן, אז שמתי את הכל למעלה. הבנתי. כן. זה שמיר, וזה סלרית, וזה גם סלרית. סלרית השורש. זה צריכים שורש שלם לכזו צנצנת. שורש שלם לצנצנת. כן, לנקות אותו היטב, כי אתה יודע, על השורש של הסלרית יש הרבה אדמה. אוקיי. צריכים לנקות את הכל, להוריד, ואחר כך לשים במים. כמה זמן עד שזה מוכן? זה תלוי, אם זה חם בחוץ, אז זה 3 ימים. 3 ימים מוכן כל המלפפונים? אם זה חם בחוץ. כי אני שמה את זה ממש, הוא עמד אצלי בסלון, כי בסלון יש שמש רוב הזמן. אז זה שום, סלרי, ושמיר. ושמיר. זה כל הסיפור. זה כל הסיפור. ומלח. מלח. כמה מלח? בכזה אחד כזה? בצנצנת כזו גדולה, 3 כפות מלח מלאות. אוקיי. ואחרי שזה נמס הכל, טועמים את זה, כי לפעמים... מה זאת אומרת נמס? מה? מערבבים את זה? שמים מים ואז מערבבים? לא, שמים את המלפפונים, מתחת לזה, מעל המלפפונים אתה שם 3 כפות גדולות של מלח, ולאט לאט ממלא עם מים. אני מוכן לבוא לראות את זה. זאת אומרת, שמים הכל ואז ממלאים